נעשה לנו קפה? תעשה קפה. יאללה, תראה. אני לוחץ על הקומקום. אתה לוחץ? אני לוחץ אותו. אתה יודע מה? לא צריך. כן, לא צריך. לא צריך. לא צריך. איך אתה מדליק אותו? זה עם החשמל. מצד חשמלי. זה מצד חשמלי, כן. נעשה קפה קר. אתה יודע מה, כן, נעשה כמו שהיה לפני פעם. אין הבדל. אין הבדל בכלל. יותר טעים. מה זה, סמיר, אתה יודע, רואים, אתה התחלת להתאמן. רואים את זה? כן. אני עליתי במשקל. אתה עלית במשקל? כן, תביא. אני לא מאמין לך. יש לך פה משקל? יש לי פה משקל דיגיטלי, בוא תעלה עליו. זה דיגיטלי? כן. אז לעלות? תעלה, רגע, אני אקח, אני אתפוס קצת מרחק. אתה יודע מה, אני גדלתי, נכון? אתה רואים, לא חייב לשקול, אני רואה בעין, אתה גדלת. אתה רוצה משקל זה מתנה? לא, אני אסתם. קח אותו מתנה, קח. סמיר, אתה מדליק לנו מזגן? לא צריך. לא צריך. עזוב, נפתח חלון. תפתח חלון, תעשה לנו ככה טוב, נעים מהחלון.